עכשיו, קודם כל תעשו הרבה הרבה כפיים למאיה בוסקילה. האמת שעכשיו אמור להיות ככה משהו אחר, אבל צץ לי בראש איזה שיר שאני רוצה לעשות. צץ לי ככה משום מקום, זה לא בתוכניה, אתם יכולים לראות, תבואו תראו, השיר הזה לא קיים, אבל ככה בא לי, כי הבן אדם שכתב והגיד את השיר הזה נמצא כאן, ואני מאוד מאוד אוהב אותו, יש לו אלבום חדש. ובמקומות ככה שעברתי בתקופה האחרונה, האיש הזה היה שם ותמך ועשה. תראה, קאסי, תעשו לה הרבה הרבה קרוב. בוא, לא תשאיר אותי, בוא. מי שלא מזהה באולם, אז תראה, טסי. הוא גם יוצר מוכשר, הוא גם זמר מאוד מאוד מוכשר. ואת השיר הבא הוא כתב בהכין, זה השיר שנושא את שם האלבום האחרון שלי. הלב על השולחן.